שלום כולם, כאן בועז פלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת. שלום ג'ורג'יה, בואי, בבקשה. ליום שבת ה-17 לספטמבר 2016. אני מקווה שהליקוי עבר עליכם בצורה חיובית וטובה. היום יום שבת, הירח בתלה במולות ליופיטר. זה זמן שבו אנחנו יכולים לדרוש יותר מהסביבה, מהאנשים מסביבנו, בלי כל כך לשים לב ולהיות רגישים לרגשות שלהם ולצרכים שלהם. דווקא הסתפקות במועט היום, דווקא ענווה, דווקא הוקרת תודה על מה שכבר יש, אלה הדרכים הנכונות להעביר את היום. בלילה יש לנו משולש השבתאי שהוא מצוין כדי להתחיל את השבוע עם הרגשה של אחריות, עבודה ויכולת מקצועית ואישית, ונותן לנו בעצם את הכוח לקחת את מה שאנחנו צריכים על הכתפיים וליצור איתו קדימה. ונוס, כוכב מערכות היחסים והסיפוק, נמצא במולות לאורנוס ובמשושה למרס. קודם כל, ואותו מרס נמצא גם במשולש לאורנוס. המון יצרים, המון אנרגיה, המון דחפים, רצון גם כן בסיפוקים מיידיים, ורצון בגיוון והתחדשות במערכות יחסים ובדרכים שבהם אנחנו מספקים את עצמנו בחיים. זה יכול לעמוד אל מול מערכת היחסים הראשית שלנו, בין או בת הזוג שלנו, אבל אנחנו צריכים להיזהר, לא להיכנס לקונפליקטים ומריבות על הרקע הזה של מערכת יחסים שהיא לא מספקת מספיק, שהיא לא מתחדשת מספיק, שהיא צריכה שינוי, והשינוי הזה לא קורה מהר מספיק. אנחנו צריכים להבין אילו מהצרכים שלנו אנחנו יכולים להתפשר עליהם, אילו אפשר להמשיך לדבר עליהם אבל לדחות את הסיפוק המיידי, ואילו באמת דברים שאנחנו לא יכולים לחיות בלעדיהם. אבל כרגע כולנו יכולים להיות אימפולסיביים מדי, וצריך קצת להיזהר מזה. עד כאן להיום, תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו שבת שלום ושבוע טוב שיתחיל. כאן בועז פיילר, להתראות.